וגם הוא יותר מדי יפה. כן, צריך לשים כתם שחור להזיל את זה. יותר מדי יפה. מה עם הברס? איך אני מוריד עם הברס? מה לא רואים? פה בצדדים? כן. עכשיו אני אוריד לך עם טינר. ופה, מה שביקשתי ממך להגן על הקיר. אוקיי, זה טיפה צבע, אפשר לשים טיפה... פה יש צבע? לא, אני נקה, זה גבס. יש, זה כן, זה מהיום. טוב.